החשיבות של האטרקציות למוצר התיירותי. האפליה הזאת ממשיכה גם בהגדרה שבעצם קרוב לעשר שנים לא הושקע על ידי אותו חוק לעידוד השקעות הון והקמת אטרקציות. אנחנו פנינו למשרד התיירות לא מעט על הנושא הזה. בשנה שעברה, ב-2019, אפילו התקיימה ישיבה במשרד התיירות בנושא הזה. הובטח לנו שב-2020, לנוכח העניין שהוגשו כבר התוכניות, לא נהיה כלולים, אבל ב-2021 האטרקציות כן ייכנסו לתוך המשבצת הזו. מי שאומר שהקמה של אטרקציות היא מאוד, מה שנקרא, קטנה ולא משמעותית בסכום, לא מבין מה זה להקים אטרקציות ולא מבין את החשיבות היום של קבלת ההחלטה לאן לנסוע ומה עושים, שבראש ובראשונה זה מה יש לעשות. אז לא לתמוך בנושא של אטרקציות שרובם ממוקמות באזורים הפריפריאליים, לא מבינים את המשמעות של הדבר הזה. מישהו יודע כמה עולה להקים רכבל היום? מדובר בעשרות מיליונים, לא פחות מאשר בתי מלון. ואני קוראת פה לשרה שפתחה לנו דלת בשבועיים האחרונים ומטפלת בנושאים שלנו, לקחת גם את הנושא הזה ולטפל בו לצד בתי המלון. תודה. לא להניח להפליאה הזאת להמשיך כפי שהיא נמצאת היום. תודה רבה. רק אני אצטרף לדברייך בדבר אחד, דיברת על הרכבל, אנחנו יודעים ברכבל של מנרה, אנחנו יודעים שהוא מושבת בגלל תיקון, אנחנו יודעים בעשרות מיליונים רק התיקון שלו, ביררתי את זה. נכון. זה אטרקציה שכל עם ישראל אוהבת להגיע לשם, והייתי אומר שאפילו חייב לעזור להם בסיוע מיוחד, אבל זה נושא אחר, ואני הייתי מבקש את ההתייחסות של משרד התיירות, בבקשה. כשאנחנו מדברים על אטרקציות, אנחנו מדברים על אטרקציות במושגים אחרים. כשאנחנו מדברים על רכבל, זה יוצא בהחלטת ממשלה. כשאנחנו מתקצבים את זה באמצעות הצטף, שזה צוות פיתוח תיירותי, זה תקציב אחר. היא לקחה רכבל כדוגמה, אבל היא יכולה להביא לך גם... אני אתן לך לדוגמה את הרכבל שמתכוונים להקים בירושלים. אנחנו כן תקצבנו את זה ב-200 מיליון שקל, וזה נמצא במסגרת הצטף, זה לא במסגרת חוק עידוד. מעבר לרכבל, שאר האטרקציות? אטרקציות עד היום, אמרתי לך, משנת 2014 בערך, לא יצאנו בנוהל אטרקציות. 2011 לא יצאנו בנוהל אטרקציות. Yes.